مطر للمود بيت الشباب يدوى مطر للمود دواريم السوفين نجيلا تخا פרקי ירמיהו, אגדות החורבן, אין שם רשימה. אגב, זה גם נכון לגבי ערב תשעה באב, אחרי הצהריים החל מחצות. אבל כבר כתוב הביאור הלכה לגבי אותו לימוד אחרי הצהריים, כיוון שאין אדם לומד תורה אלא במקום שליבו חפץ, התוצאה היא שאחרי חצות תלמידי חכמים מתרשלים בלימוד תורה, והוא מוסיף בענוותנותו וגם אני בעוונותיי הרבים. מה כן לדעתו, אחרי חצות אפשר ללמוד רגיל, והוא מוסיף ולו מסתפינה מפני חבריה, לו הייתי לא הייתי פחד לחלוק על חבריי הייתי אומר, גם בתשעה באב עצמו אפשר ללמוד מה שליבו חפץ, כי הוא אומר איננו רואות מה אנשים עושים בתשעה באב, מסתובבים ברחובות ובשווקים ומחלים את זמנם בהבלים. אז עדיף כבר שילמדו תורה מה שליבם חפץ. סיכום, העיקר ללמוד תורה ולא להתבטל, הכי טוב ללמוד דברים עצובים, גם ספרי מוסר אפשר. מה ההבדל? ללמוד מה? בעיון. של הכבדה. מה שמותר ללמוד, יש אומרים מותר גם ללמוד בעיון. כי זה דרך הלימוד שלנו. מה ההבדל? בין מי שיש לו אהבה, למי שאוהב לעבוד את השם, כי זה מרומם אותו, וזה אמיתי, מוכן להפסיד הרבה בשביל זה, כמו שאמרה חל מתאר, האם זה עדיין נקרא אהבת עצמו. מי שעובד את השם כדי להתרומם, זה עבודת עצמו או זה עבודת השם? תשובה, זה יש מדרגות. יש עובד את השם בשביל שיהיה לו בריאות ואושר וכבוד, בסדר. יש עובד את השם כדי שיהיה לו קדושה, זה שאתה שואל, הרבה יותר טוב. יש עובד את השם כדי לעשות רצון השם. גם השני הוא לא כמו השלישי. כמבואר בספר התניא, שכחתי איזה פרק, שמי שעובד את השם כדי להידבק בשם, זה עדיין לא נשמע, כי זה בשבילו, זה לא בשביל ריבונו של עולם. הלוואי ונזכה ללא נשמע הזה. אבל אפשר שלושתם ביחד, עובד את השם לעשות רצון השם, וגם
להתקדש, להתרומם, וגם לזכות לברכות, כמו שכתוב בנוסח הברכות. ברוך, זה מביא ברכה. ברכה, שמחה, טובה. אשר קידשנו, להתקדש. אתה, כל בשביל אתה, פגישה, ציווי של אתה. ייחוד, ברכה, קדושה, ראשי תיבות, יבוק. ייחוד, ברכה, קדושה. האם הגישה של ילל סותרת קשר אישי וחם לתלמיד? כידוע, ילל, ראשי תיבות, יודע להסתדר לבד. אז אם הוא יודע להסתדר לבד, הוא לא צריך קשר עם רבו. קשר לוגי. ואיך אדם לומד להסתדר לבד? הוא לומד להסתדר לבד בזה שהוא שומע את רבו. ותך ידע. תלמיד, מהר"ל, זה לא רק מי שזוכר מה שרבו אמר, אלא מי ש... כאשר נפגש עם מסיבות מסוימות שרבו לא דיבר עליהן, הוא אומר מה שרבו היה אומר אם היו שואלים אותו. כלומר, הוא ירד לסוף דעת רבו. אומרים חז"ל, אין אדם עומד על סוף דעת רבו לאחרי 40 שנה, כי אחרי 40 שנה נדבר ולא נתן לכם השם, עכשיו נתן. כמובן יש מדרגות. זה לא שאחרי, זה לא שבמשך 40 שנה הוא שותק, וביום הולדת, לא יודע מה, 60, הוא מתחיל לדבר. איך זה בפרשת השבוע, אני כבר לא זוכר. כשנפטר, רבו של רבי צדוק הכהן מלובלין, האדמו"ר משוויצה, מי שתפס את מקומו היה רב לייב אגר, שהיה קדוש עליון, וישב מולו רבי צדוק הכהן ושתק. כשנפטר רב לייב אגר, לא הייתה לו ברירה אלא לדבר. ואנשים תמהו, אז אמר לו, עד אז היה צריך לשתוק, עכשיו צריך לדבר. כמו שכתוב, ויישום עם גד גבר, וייסעו ויחנו בחרדה. יש לו חרדה. וייסעו מחרדה. וייסעו מחרדה ויחנו במקהלות. מדבר אל הרבים. עכשיו הוא במקהלות, קודם היה בחרדה. הקיצור, זה הדרגתי. יש דברים שהוא צריך להיות ילל, יש דברים שלא, הוא צריך לדעת מה, כמו במדבר. יש דברים שאתה מחליט לבד, יש שרי 10, מ"כ, ויש שרי 50, סגן, ויש שרי 100, סרן, ויש שרי 1,000, מג"ד,
תלוי בשאלה, תלוי בנושא. ואדם גם, אז אדם צריך לדעת לפתור לבד בעיות לא מורכבות. יחד עם זה, לדעת כל שאלה, מתי לשאול, מתי לא לשאול. הייתה השאלה הקודמת, שכחתי. מה הייתה השאלה הקודמת? מה? עבודת השם. איך הקשר יוכל להיבנות עם השיח בין הרב לתלמיד הוא רק מעשי פרקטי. הקשר בין הרב לתלמיד הוא כרצונו של הרב וכרצונו של התלמיד. יש תלמיד שרוצה קשר קרוב, לדבר עם רבו כל יום, בסדר. יש שהוא רוצה לשמוע שיעור כל יום, בסדר. יש שרוצה לשמוע פעם בשבוע, בסדר, חודש. לקרוא ספרים שלו, להתייעץ מדי פעם. זה חשבון אישי של כל אחד. יש אדם מאוד מאוד שמה לקשר, טוב מאוד. יש שלא רוצה. כי בישיבה תיכונית ירדו לו לקשקס. כמו שבא הרם שלו ואומר לו על הכתף, מה שלומך? כדי לדעת אם יש לו תלית קטן או לא. אין לו כוח לזה. זה דבר אישי. על כל פנים, צריך לדעת שגדול שימושה מלימודה. יש שני מובנים למילה שימושה. כבר ברש"י. כי כתוב כל מי שגדול שימושה מלימודה, וכתוב כל מי שקרא ושנה ולא שימש תלמידי חכמים, עם הארץ. אם כן, מה זה שימושה? לימוד. מקרא, משנה ולשמש. רש"י אומר מה זה לשמש? גמרא. ואנחנו שיש לנו גמרא, ראשונים. ראשונים, אחרונים, אחרונים, רבו. כלומר, להבין את הדברים. זה שימוש. זה שימוש, גדול שימושה, שנאמר, אלישע אשר יצק מים על ידי אליהו. כלומר, שימוש אישי. למה זה גדול מהלימוד? אין היה, שם, לא זוכר איפה זה, ברכות ז', שם, כי החוכמה של הרב היא ענקית. הוא לא יכול לדבר את זה, לבטא את זה בדיבור. אבל כשהוא עושה משהו, כל האישיות שלו מדברת את תוכנו הנשמתי. ולכן יש סד שהשימוש הוא יותר גדול. סיכום, הרבה נתיבים בעבודת השם. האם יש אופציה שתלמיד יכול לחלוק על דברי רבו? המשנה מלאה מזה, הגמרא מלאה מזה, הראשונים מלאים מזה, התוספות חולק על רש"י, כל הגמרות זה ככה. תלמוד תלוי כמובן בנסיבות. הרב הוא רב העיר, הוא רב הישיבה, הוא אומר זה ככה, לא נכון, לא נכון. המורה הלכה בפני רבו, באיזה מרחק, פרסה, לא פרסה, רשמי, לא רשמי. ודאי שמותר לו לחלוק, כמובן דרך כבוד. לא לומר, הרב היום אתה עייף, אתה כבר לא יודע מה אתה מדבר. לא, דרך שאלה. אינני מבין
לפי עניות דתי, מה שהרב אומר? שהרי חשבתי ככה וככה. זה לא קשור. גם אם הוא חולק, הוא חולק דרך כבוד. בשיעור. אבל אם הוא במקום אחר, יכול לחלוק. אלא אם כן, זה ארבע פרסאות, וכן הלאה וכן הלאה. בסדר, גם זה לחלוק, פסק חד פעמי, או מקים ישיבה מתחרה. היום בשולחן ארוך. יורד היה הרבה פרטים בדבר הזה. כל פנים, התלמיד, הוא לא חייב לחשוב כמו רבו. אם בסעודה בישיבה יש רב שצריך לדבר ויש תלמידים שצריכים לצאת מהם סעודה ולא כיוונו להיפטר מזימון בשרה, אם יקבצו עשרה לזימון זה עלול לפגוע ברב שנראה שרוצים להיפטר מהשיעור, האם עדיף שיזמנו בשלושה בשקט, האם זה דומה לדין שאדם צריך לצאת לדבר מצווה באמצע סעודה גדולה, צריך לזמן בשלושה שלא לפגוע ולהכיס את בעל הסעודה. ארוך, קיצור, זה ברור שאי אפשר לפגוע באף אדם, קל וחומר ברב, קל וחומר ברבו. ולכן, כיוון שהבעיה ידועה, צריך לתנות מראש שהוא לא מצטרף לזימון. כמו חתונה. הוא לא, אין לו כוח להישאר עד הסוף. הוא מתנה שהוא לא מצטרף לזימון. אבל אם הוא לא יתנה, הוא צריך לצאת, אז הוא אנוס. אז הוא יצא בלי זימון. הוא אנוס. אנוס בגלל שלא יכול לפגוע. אז הוא מסמן בראש כזה סליחה וזה, ויוצא. וגמרנו, לא לסבך, כן? אף אחד לא מחייב אותו לצאת, הוא לא בפועל ישראל. הוא חייב לצאת, לא יודע למה. הוא חייב. אבל בי שכידוע בגמרא, היה רב שנותן שיעורים מאוד ארוכים, והתלמידים לא יצאו לשירותים, רק בגלל זה כולם נפגעו שם, נסתרסו. כפשוטו לא כפשוטו. כל פנים התאפקו. והיה להם קשה, אבל לא רצו לצאת. הוא מעשה בפרופסור דרך המליבוביץ' שהייתה מלמד את שחרתי איפה. מקום, על יד ירושלים. מרץ. מה? מרץ. מרץ, תלמיד היה אומר, תלמיד זה תלמיד החרמים. אני יכול לצאת לשיעורים? היא הייתה עונה, לא. תלך לשירותים לפני כן. מה זה פה ילדים? היא אמרה, ואם זה היה קונצרט, היית יוצא באמצע הקונצרט? אז איזה כבוד התורה? לצאת באמצע. אבל לפעמים אין ברירה. אז הברירה הזה, או שלא יבוא בכלל לשיעור, שיבוא חלקית. שיבוא חלקית. לפעמים יש אומרים, סליחה, אצטרך לצאת באמצע. לא זה באמצע. מה? לא, מספיק מחשבה כדי לחשוב לא להצטרף. אם לא מסתדר עם חברותה, אבל חושש שייפגע אם יחליף אותו. אין אדם לומד. אלא עם חברותה שלי בו חפץ. לא הולך, לא הולך. אם יש לו ארבע חברותות ואחד חברותה חצי שעה וזה לא מסתדר, וזה לא אסון, נו. במיוחד שבישיבה, הישיבה בנויה, כידוע, מתחלקת לשלושה חלקים, כל דבר בצהל. שימוש חכמים, דיבוק חברים, פלפול תלמידים. שימוש חכמים, אני מקשיב חכמים גדולים ממני. דיבוק חברים, חברותה באותה רמה. פלפול תלמידים, מי שצעיר ממני.
למה זה נקרא פלפול? כי הוא מתווכח על כל דבר. מה שאין כן, מי שיותר מבוגר, הוא לא מתווכח על כל דבר, כי הוא כבר אמור לדעת את הכל. כמו הבדיחה ידוע, הרב, יש לי שאלה, זה מחבר, הוא התבייש לשאול, אז הוא ביקש שאני אשאל. הוא אומר, הרב חבל, פעם הבאה יכול לשאול בעצמו ולומר שזה בשביל חבר. הבנתם. אבל התלמיד, שהוא צעיר צעיר, הוא מתווכח על כל דבר, כתוב במשנה ברורה, מי אומר שזה משנה ברורה כתב? מי אומר שהוא יודע משהו? מפרש את השולחן, מי אומר שהשולחן ערוך נכון? ובכלל מי אומר שיש אלוהים? מה זה אומר שיש אלוהים? אני שואל אותך, אל תתחמק. זה מי אומר? אז זה נקרא פלבול תלמידים. אבל לא יכול לבוא לרב, כלומר, יש אלוהים, זה בשביל החבר. טוב, הבנו את הרמז, אז אם הוא לא מסתדר, אז אם זה צעיר וזה קצת מסירות נפש, הרי כשהייתה צעיר בישיבה, היה לך חברות המבוגר. הבנת איך זה חשוב? כן. לא, לא היה לך חברת המבוגר. אז הבנת איך זה חשוב? אז אתה תהיה חברות המבוגר. אם לא מסתדר עם החברותה, חושש שייפגע, אז זה נאמר שכל. אל, א' ת' שין, אל תהיה שוטה. תמצא איזה דרך לחמוק. אין מה לעשות. אם הדודה רוצה להשיק אותי ואני לא רוצה, תחמוק בחוכמה. אין מה לעשות. לפעמים בחיים צריך שכל, לפעמים, בטעות. אם את לא מסכימה להתחתן, אם את לא מסכימה להתחתן איתי, אני מתאבד. תתאבד. כמובן לומר, אני מעריכה אותך, בלה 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 בלה. אני לא יכולה, אני לא יכולה. מה נעשה? אז היא חייבת להתחתן איתו. כמו הבחורה שאמרה, נפרדתי מבחור. הוא לא מרפא. שולח שליחים, אס-אמסים, מטלפן. הוא לא מרפא. והלילה חתמתי שאני איתו תחת החופה. מה זה אומר? זה אומר שהוא באמת נודניק, מעיז לחדור לתוך חלומות. זה באמת נודניק מקצועי. עכשיו את משוכנעת שאת יכולה לעזוב אותו. אם זה לא הולך עם החברותה, צריך בעדינות שלו. כן, מה אתה משום? אף אחד. ומכאן לאחוד הלך את חידתי. זה בסוף הארוחה, אוכלים גלידה. אה, זה לא גלידה. שלושה איסורים התירו משום שמחה. בשר בתשעת הימים. לא שמענו. למחוק כפיים בשמחת תורה? למחוק כפיים בשמחת תורה. אז נראה אם זה כתוב. בואו ניתן לכם רמז. בגד אישה. בפורים יש שם עתירים. קיליים דרבנן. בפורים, להתחפש, יש שהתירו. גזילה. בפורים, חוטף. חברו יש לו ביסקוויט. התירו גזילה. שלוש מצוות פן יקרה. בגדי הכהן. תמעיל. והיה פי ראשו בתוכו, שפה ידוי רפזה, לא יקרה. עוד אחד. לשייר מקום למעלה ולמטה
בהקלב של ספר תורה בלי תפירה. שיעור התפר הלכנו של סיני כדי שעיקר. לגלות ספר תורה. לגלות ספר תורה ימידנו נגד התפר של עיקר. מצב שדורשים מאחד לעשות עבירה כדי שמישהו אחר יקיים מצווה. מה? לשחרר את עבדו כדי שיהיה להם עניין. שני יהודים, אחד אשכנזי ואחד ספרדי, גנבו מההורים וקנו אותו יין ובשר וישבו לאכול ולשתות אותה כמות באותו קצב ובאותה קבוצה של אנשים, אבל אחד נידון כבן סורר ומורה והשני לא. הקצת חלק. מה? אם הספרדי הבשר חלק, הבשר לא היה חלק. אשכנזי אכל, זה היה אוכל מותר בין סורר ומורה. הספרדי אכל איסור, אין עוד אם בין סורר ומורה. נפקמינה, כדאי להיות ספרדי. כדאי אפשר גם שהוא מחשב לפי נפח והוא לפי משקל. חזוני שזה, זה כבר דיברנו פעם על גר צדק שהרב חזוני שמסכים כי הוא טבל במקווה לפי שיעור הרב נאה. מקווה פסולה שמוסיפים למים שאובים ונהפכת לקשרה. מה? טיפה ואז זה מתחתן. אבל לא, טיפה זה אם המקווה היא קשרה אלא כמה כמה בטיל. אבל פה הוא מדבר על מקווה פסולה. מראה. זאת אומרת המקווה הנפל יין במקווה ונשתנה מראהו, מוסיפים מים עד שיחזור המראה. מצווה שרק מי שיושב או שוכב יכול לקיים אותה. מה? לקום לפני רבו. לכן כדאי. עשרה אנשים נכנסו למעלית שיכולה להחזיק רק שמונה, והמעלית התחילה לעלות ונשברה ורק אחד חייב לשלם. מי שלחץ על הכפתור. יש סוגיה במסכת בבא קמא שישבו על ספסל ולא שברו, ישב עוד אחד וספסל ושבר, כולם צריכים לשלם. למה לא קמתם? לא, הוא ישב על הספסל והחזיק אותם בכוח שלא יקומו, אז רק הוא צריך לשלם. יש אנשים עם זמן פנוי. כן. מצווה לא לעשות מעשה שמא זה יביא אותו למקום אחר. אם יעשה את המעשה הוא עלול להגיע למקום אחר. רמז, מלך לא הרבה סוסים שם יחזור למצרים. שתי מצוות עם זוגות זהים שאינם תאומים. בין סורר ומורה. בין סורר ומורה. כי ההורים צריכים להיות דומים. אם לא הייתה אמו שווה לאביו בקול ובמראה ובקומה, אינו נעשה בין סורר ומורה. מה הייתה מד, אמר קרא, איננו שומע בקולנו. מדי קול באין הנשבין, מראה בקומה, נמי באין הנשבין. ציפורים לצורה. מה? הציפורים של המצורה. מה קורה? הם צריכים לתת דבר. גם הסירים של... שתי מצוות עם זוגות זהים שאינם תאומים. סירי יום הכיפורים. מצוותם שיהיו שניהם שווים במראה בקומה. הם יכולים להיות תאומים. מה? שאינם תאומים. יכול להיות תאומים. שתי מצוות עשה שהם מסתכנים כדי לקיים אותן. מלחמת מצווה וקידוש השם. טוב. שני איסורים
שאם יהודים רבים עושים אותם, האיסור נדחה. פסח ותומה. שני נערים, זה נולד, שני, נעשה בר מצווה, כמה שבועות לפני הראשון. שני הדרים. קטן שהיה לו בר מצווה, ונעשה גדול, ואז חזר להיות קטן. כן. ספירת העומר. קידוש החודש שבנותינו. זה המנחת חינוך, דן. קידוש הבנה. נתעברה השנה. קטן שנעשה גדול כמה שנים למפרע. עבר גיל 13 ולא היו לו שתי שערות. אחרי כמה שנים הופיעו לו סימני סריס. אדם, טוב, זה מספיק להיום. זה יחידת סדי זין. לא, יש עוד הרבה יחידות. טוב, עד כאן היום, בעזרת השם.